חברים שלי, כאן טליה מורגנשטרן בערוץ של מיטאי מורגנשטרן, והיום בואו תצטרפו אליי מטפרת באיפור של עצמי, ואני לא יודעת לטפר. זה קורסי שקיבלתי בגיל 9, לא, 8, 7 כזה. זה מסקרה. נראה לי שהיה את זה בגיל 7. וואי, אני כבר לא זוכרת באיזה גיל. אז בוא נפתח. בושם. אין להיות בושם. וואו, יש לי פה לקי מגיל 5. כלום, יש לי פה מכל הצבעים. אפילו צהוב. כאילו מישהו לבש צהוב. תסתכלו איזה לקים. מאדום. תסתכלו על זה יותר טוב. הסתכלתם? ראיתם? בואו נמשיך. כזה. ורוד נצנסים פה וכזה פה. צהוב. עוד צהוב נצנצים. ירוק. אוי ואבוי, זה נצנץ, זה נזלת. תכלת. זה דווקא גוון בסדר. אוי ואבוי. כזה וכזה. אוקיי. וואו, יש לי פה אפילו לא כזה. אני אפילו לא אשים את זה פה. וכמובן, אוקיי, אז זה גם כאילו מהזה של הפרינסס. יש פה, וואי, איך רואים שאני ממש לא איכותית. אם התכוונתם לראות פה איזה מישהי שעושה, תסתכלו, זה הטכניקה שלי. אל תספו בזה. זה יותר בשביל כזה. יש לי פה עוד דמים. אוי, כמה זמן לא התאפרתי מהאיפור הזה. אתם כזה. קודם. כזה. לא יותר מדי כאב בשבילי. ועודם כזה שכמעט נהרס, אבל הוא כמובן טוב. פה מראה קטנה. כזה לציפורניים שמן הסתם גם קיבלתי עם זה. יש לי פה אפילו משקופי שמש. איך זה קשור לאיפור? אוקיי. אז בואו נסכם. יש פה בושמים. אתם רואים אותם? אתם רואים את הלקים. לקים. אודם. וואי, תקשיבו, זה כל כך מעצבן שהיה. זה פורום עליי. איזה פורום. פורום זה לא זה. עזבו. בואו נריח. אוי ואבוי, זה חזק. זה יותר טוב. אז וואו, אין לי פה אפילו משהו לעשות איתו. טוב, בוא ניקח קומייה. אוי ואבוי, כמה מצב גרוע. טוב. לק נבחר. וואו. איזה. טוב, זה נראה לי הכי יפה פה. או זה. אולי נעשה גם וגם. טוב, נראה לי שאני אלך על זה. וואו, זה מתייבש ממש מהר. בוא נשים את זה. איך אמורים לשים את זה? כאילו, כזה ככה. נראה לי שהבנתי, אבל זה כזה. אבל זה רק לשתיים. באמת? לא, זה לא אמור להיות ככה. אומרת לכם, זה משהו אחר. טוב, מי שיודע איך לשים את זה? אוי, נו, באמת. יד שנייה. יו, אני ימנית, אז זה כאילו כל כך קשה לעשות ביד שנייה, אבל יו. תסתכלו. וואי, זה לא נראה כזה נורא במצלמה. טוב, אתם רוצים לראות כמה זה נורא?
לא את הגודל. אוקיי. אחזור לכם שזה יתייבש. אוקיי, יתייבש. אז בואו נעבור לאודם. יש פה אודם כזה, כאילו... זה בסדר. באמת שדווקא יש לי שיטה באודם, והיא פשוט, אם יש לכם אודם חזק מדי, ושאתם אוהבים אותו כזה, אז שימו אותו, ואחר כך כאילו, תנסו להוציא אותו, אבל כאילו לא עם עגבון מיוחד לכאלה, ואז כאילו לא יצא פתוח, אבל זה יהפוך את האודם לחלש יותר, ואז זה ייראה יותר יפה. יש לנו פה גם את זה, וואי שזה ממש לא נגעתי בזה נראה לי. ויש פה גם את זה, שנראה לי פה אני הכי משתמשת. אז בואו נתחיל מזה. אתם המראה שלי. איך זה? דווקא בסדר. אוקיי, אודם מספר 2. אנחנו מתחילים. אוקיי. אז הורדתי את האודם. אוי ואוי. אוקיי. ברחוק זה נראה ממש סבבה. אבל מקרוב פחות. אודם מספר 3. כמו שאתם רואים, לא הצלחתי להוריד את האודם הזה. וואו, אודם קשוח. לא השתמשתי בו. אז הוא מעצבן. אוי ואבוי. מה זה, אני זקנה ב-90? אני יכולה להתחפש לזה לוודנסדיי או משהו כזה. כמו שאתם רואים, לא שמתי על הכל, כי אחר כך זה להוריד. אוי ואבוי. אוי. אוקיי, מה שירד ירד. אז בוא נעבור עכשיו. בושם, שמנו כבר, לא? לא, ערכנו. אתם לא יכולים להריח. סורי, אני משתעלת. טוב, נלך על זה. אוקיי, זה בסדר. וואי, חזק. טוב. כמו שאתם מבינים את זה לא נוכל לעשות, כי אין לי כזה. אבל אם בא לכם לעשות עם גומייה אז בטח. יודעים מה נעשה? יאללה נעשה. טוב. אז נתחיל מכאלה. אז בואו נבחר נגיד את הגוונה. וואי. זה. יאללה זה. אוקיי. מה אתם אומרים יפה? אני דווקא אהבתי. איך אותו לתינוקת. אוקיי. הבא זה נראה לי אם נעשה סומק. וואו. בואו נסתכל. אני חושבת שאו באמצע או למעלה. נראה לי באמצע. אני נראית כמו איזה בובה, נכון? ששמים עליהם פה כזה. אוי ואבוי. תיקונים. אוקיי, זה בסדר עכשיו, נכון? טוב. בואו נעבור לאודם. שכבר שמנו, ובגלל זה לא צריך לשים את זה מפה, תודה להם. טוב, אז תודה רבה שהייתם איתי. אוי ואבוי, אני נראית נורא. טוב, אז היה בסדר. אל תשכחו להירשם לערוץ שלי, לתת לייק וסאב. אני הייתי טליה מורגנשטרן בערוץ של ניתאי מורגנשטרן. ביי.